يعني عندما نكون في تلك صباحي بيتنا غمار يدات على الله بروخ متكاش لي كل ما شسيطرتي لك היה נראה כך בתקופה שהייתי בגילך. עכשיו שנים רבות חלפו והכל השתנה, אבל מה שחשוב גם ההתקנה שלי זה הזיכרונות והערתה שקיבלתי מדגע, ולכן הבאתי אותך לך. עשר נכדתו הציג בזה בידו של זה, ואירועיו של עשר נסקו אותו לרגע כך אל איתן אחר שבו החיגלון הפסול שולט ביקום המסופי ולא תחושות של זמן מאוחר, ושם היא עדיין מרחשת ומחכה. עכשיו נעבור לגל אחר שבו התחיל הערוץ השני, וכאן קורן פוקחי, מנהל מנהלת ההקמה של ערוץ 2, קורן. פה יעלה ויאמר כמה מילים, אני חושב, של חלום, של כבר נגיד על הערוץ הראשון שהוקמה בזכותו. קורן פוקחי. לפני כשנה טלפן אל הקי ואמר לי, אורן, יש יופי של כלניות בנגב, בוא נטוס בבקעה שלי, נראה אותה. כמובן שהצטרפתי אליו וראינו כמובן פרחים יפים, טסנו את החוויה הנחמדה, עקב אוהב פרחים. עקב גם אוסף פרחים. במשך החיים שלו הוא הצליח לשזור כבר לא מעט פרחים, ואחד לאחד הם מצטרפים והופכים להיות זר גדול. כמובן הילדים והנכדים, זה מובן מאליו, כולנו מדברים עליהם כאל פרחים. אבל אצל עקל יש פרחים נוספים, כל מיני חוויות מיוחדות, שהצירוף הזה הוא מיוחד לו. כמובן, בערוץ 2 הוא כבר הזכיר, בעיניי, התוכניות, דודו מספר לגודו, וכמובן פוקי שוקי, סוגים של פרחים מיוחדים, שהיום לא כל כך רואים אותם על המסכים שלנו, שכמובן. והספר החדש, עוד סוג של פרח, עם הרבה אהבה, גם אהבה במובן הרשמי, גם אהבה למחוזות ילדות כאלה שכבר כמעט אינן עוד. אז לאט לאט עקב צובר פרחים ואוסף אותם והופך אותם לעזר גדול. וזה הזכיר לי את מה שאמר המשורר פרננדו פסואה. שיר קצר, אני אקרא את כולו, שורה אחת. מי שיש לו הפרחים אינו נזקק לאלוהים. וכן בשל קשרים וזיכרון אצל הכותב.
קראת הרבה מגופו של הספר, אבל השנים הרבות ביחד נותנות לי את הזכות לומר מספר מילים לגופו ובעיקר נפשו של הסופר. כילד היה חלקן ועודף סכנות. כנער, גופו אולי גדל, אך נשאר עם אותה רוח סוערת ורודפת ריגושים. אם חיפשת שותף לדבר משובה, למעשה קונדס כלשהו, לא יכולת למצוא מישהו זמין, מישהו מתנהל יותר. מי שפגע, וזה לא כל כך טבעי לי להגיד את המילה הזאת עליו, מצא גם כמה עיסוקים רציניים יותר. אך זה לא מנע ממנו להפוך לטייס שמעופף עם מתקן שגם האחים רייט היו חוששים לטוס. בקיצור, לא מישהו שהיית ממנה למבוגר אחראי. ובעתיד, אם אני יכול לצפות את העתיד, הוא כנראה יהפוך לקשיש חסר מנוח. למרות כל המחמאות שהרעבתי עליו, האיש יקר לי. אנחנו כולנו יודעים שבמעלית יש משקולת מאזנת, כדי שהמעלית בו תצנח במהירות ותתרסק את קרקעית הפנימה, או כדי שלא תנסוק בבת אחת אל תקרתו. כמו למעלית, כך גם לעקל יש משקולת מאזנת. קוראים לה מירי. תמיד הייתה שם, תמיד הזנה אותו, תמיד שמרה עליו, בעיקר מפני עצמו. אוהב אותך מירי.